אליקים, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן בכל הברכות שבתורה ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה לבעל הבית פה, לדודו הצדיק ששמעת, דוד, שהוא עושה ימים כלילות בזיכוי הרבים. הבנתי שיש פה שיעורים פעמיים בשבוע, אמרת? לפחות שיש פה שיעורי תורה שעושים פה על מנת לחזק את העם שלנו בתורה ובמצוות כמובן. ותודה רבה לרב אהוד וקס. אהוד וקס, שבאמת תודה רבה. תודה רבה שהוא מארח אותנו פה היום. והוא נתן לי את הזכות הזאת ואת השיעור שלו היום לבוא ולדבר ולנסות ולחזק, וכמובן להתחזק ממנו. אני שמעתי שהשיעורים שלו הם ברמה אחרת, וקולו נשמע מסוף העולם ועד סופו. שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברכה, הצלחה בכל אשר ילך, ושהקדוש ברוך הוא יאיר את הדרך שלו בתורה, במצוות ובמעשים הטובים, ושיזכה תמיד לזכות את הרבים. וניתן לך איזה, ממני איזה משהו שאני ככה אומר לכל מי שבא ויברך אותי, אני כמובן הקטן שמכולם, שלא תהיה תקלה תחת ידך לעולם ואף פעם, ושבעזרת השם, השם יתברך, ייתן לך לדבר תמיד דברי תורה, טהורים וקדושים ומחזקים, אמן ואמן. חן לאמור, חן לאמור. שהשיעור הזה כמובן, להבדיל אלפי הבדלות, יהיה לעילוי נשמתה של שני בת רחל מיכל גבאי, השם יקום דמה, שעשינו לה שיעור לפני כמה וכמה החודשים, שאמרתי לשחף ככה בעניותי הרבה, שזה היה שיעור שהוא היה בשבילי אבן דרך ומחזק מאוד. ואמרתי לה, אתה תראה שבעזרת השם, בעזרת השם, זה לא אני אמרתי את זה, אבל תדע לך שעושים זיכוי הרבים ברמה כזאת גבוהה, כמו שהמשפחה עשתה וכמו ששחף עשה, אמרתי לו, ודאי לי שימצאו אותה אחרי זה. ולא עבר כמה ימים מהשיעור הזה, והתבשרנו בבשורה המצערת, הקשה, שלי הייתה באופן אישי ולכל העם שלנו כמובן. בשורה שאני לא אשכח את היום הזה אפילו, שזה היה ובאיזה סיטואציה אני הייתי שהודיעו לי על זה, שהשם יתברך יקום את הדם של כל הנרצחים בעזרת השם, ושהקדוש ברוך הוא יקום בכל אויבינו וכל מבקשי רעתנו, ושהשיעור הזה יהיה מגנה ומצלה על כל עם ישראל, ובפרט לחיילי צהל וכוחות הביטחון, ולהשבתם של כל החטופים במהרה בימינו, אמן ואמן. ולהבדיל אלף ההבדלות, הערב הזה הוא מוקדש לעילוי נשמת סימה לאה בת ברוניה רחל זיכרונה לברכה, אסף בן מסעוד עליזה זיכרונה לברכה, ולהבדיל אלף ההבדלות לרפואת סיני בן יונה חובה, השם ישמרו ויחייהו, עמרם בן רחל כהן, השם ישמרו ויחייהו, הרב שלום בן ברטה, השם ישמרו ויחייהו, שושנה בת שרה, השם ישמרה ויחייה. מה זה? עילוי נשמת או להצלחה? עילוי נשמת. ולהבדיל אלף ההבדלות לעילוי נשמת פורטונה צרפתי בת חווה, ציון צרפתי בן חווה, אסתר בת מסעודה, רבי ניסים בן רבי יהודה נפתלי צרפתי, סבא מאיר ממד בן חווה, סבתא מזל ממן בת חווה, וגזלה גזלה בת חווה, וסבא משה בן חווה, רוח השם תניחם בגן עדן. רותם בת אריאלה, שהקדוש ברוך הוא יניח את מקומם בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, בעזרת השם הכנתי היום שיעור, שמהשיעור הזה, ראשית כל, אני אומר את זה כמעט בכל השיעורים שלי, כמעט בכולם, שאני יודע שיש איזה נושא שאני בא ואני מדבר עליו, אז ראשית כל אני אומר את זה ומתנצל אם חד ושלום מישהו מפה ייפגע, זה לא הכוונה שלי. אני הולך לדבר על אחד הנושאים שאני חושב לעניות דעתי שכולנו צריכים להתחזק בו, אני הראשון. לא, זה מי שאמר את זה, בסוף
מסכת מועד קטן, רבי עקיבא אמר ואני אחרון. אז אני אומר ואני הראשון שצריך להתחזק בזה. ואני אתחיל דווקא מהדברים שאני חושב שלעניות דעתי, כל אחד שמגדיר את עצמו, אפילו לא עבד השם, אפילו לא דתי, אלא יהודי, צריך לדעת להתחזק בדבר הזה מאוד. וכמה וכמה תקלות ודברים קשים יצאו מהדברים האלה, שאנשים לא שמרו על זה, ולא שמו סייג לפניהם, ולא נתנו את הדגש לבוא ולהתחזק בעמידה הזאת. ואני רוצה דווקא להתחיל היום. מי? לא, אני חושב שכולם שומעים. נכון שם שומעים אותי? שומעים. תדאג, תכף ישמעו אותי בעזרת השם. תכף, בעזרת השם. בעזרת השם. אני רוצה היום להתחיל מגמרא, שזאת גמרא שלא כולם אפילו נראה לי שמכירים אותה. זה מעשה שאני רוצה שכל אחד ייקח ממנו לחיים שלו הפרטיים. ואיפה כל אדם מאיתנו צריך לבוא ולהתחזק בדבר הזה. הגמרא במסכת מועד קטן בדף י"ח אומרת, מי שלא מכיר את הגמרא הזאת, בסופה הזה מדברים בסופה על הרבה עניינים של אבלות, על הרבה דברים של מנהגי אבלות. הגמרא אומרת שיום אחד פנחס שמו, זה אח של שמואל בגמרא, ישב בשבעה על קרובו, לא אומרת הגמרא מי זה, ישב אבל. אומרת הגמרא ששמואל אחיו הגיע לנחמו, ואז ראה אותו שמואל שהציפורניים שלו ארוכות. שאל אותו שמואל, תגיד לי, למה אתה לא גוזז ציפורניים? אמר לו, אתה לא יודע שרבי יוסי בגמרא מתיר לקצות את הציפורניים גם בימי אבלות? ענה לו פנחס בשאלה, אמר לו, תגיד לי, אם היה לך אבלות, האם היית מזלזל כל כך ונוטל את ציפורניך? תקשיבו טוב מה אחרי זה קורה. מספר את הגמרא, כי המשפט הזה שאמר לו פנחס לשמואל לאחיו, ככה קרה לו, גרמה גם למותו של אחד מקרוביו של שמואל. ולאחר שהוא ניחם אותו, בא פנחס אחיו וניחם את שמואל. ואיך שנכנס פנחס לאחיו שמואל, ראה אותו יושב וגוזה ציפורניים בשבעה. לקח שמואל את ציפורנה וזרק לפנחס אותם בפניו ושאל אותו בכעס. אמר לו, אם אינך מכיר את עיקרון הזה שחכמנו אמרו ברית קרוטה לשפתיים? האם אתה לא יודע בזה שאמרת לי שאם אני הייתי באבל חס ושלום, האם לא ידעת בזה שפתחת פה לשטן שאמרת לי את זה? כי ברית קרוטה לשפתיים? אומרת הגמרא שרבי יוחנן אמר, מניין שברית קרוטה לשפתיים, שנאמר, ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלך עד כה, ונשתחווה, ונשוב עליכם. הרי בדעה של אברהם אבינו, זה שאני הולך להעלות אותו, את מה? יצחק לעולה, הוא לא חוזר. אז אומרת הגמרא, בגלל שהוא אמר לו, ונשתחווה ונשובה, ברית קרוטה לשפתיים, אומרת הגמרא. תדעו לכם שאני אומר את זה ללא מעט אנשים, ותיקחו את זה איתכם לכל החיים. אף פעם אל תעיפו מילים באוויר. תדעו לכם מה שאני אומר לכם את זה. גם הזוהר כותב את זה. לעולם אדם ישקול לעולם אדם ישקול את מילותיו בכף המאזניים. שכל מילה שיוצאת ליהודי מהפה עולה למעלה. ועושה רושם בשמיים. שתדעו לכם את זה. אני אספר לכם איזה משהו שחמותי שתחיה, היא סיפרה לי את זה. היא סיפרה לי את זה לפני יותר מ-15 שנה, עד היום אני זוכר את זה. ולא סיפרתי את זה באף שיעור שלי. היא סייעת בגן של ילדים, ויום אחד היא חזרה מהגן קצת צערורית, אז אני זוכר שעוד הייתי ככה בבגרותי, הייתי קצת צעיר ונער, אז אמרתי לה, למה את ככה? למה הפנים שלך ככה? אומרת לי, אתה לא מאמין. היום אחת האימהות, היא בישרה לנו שהבעל שלה נהרג בתאונת דרכים. נהג על אופנוע, לא חזר הביתה, אבא לשני ילדים.
אמרתי לה, אומרת לי, אתה לא מאמין מה היא סיפרה לי. היה ביניהם איזה ריב בבוקר, היה ביניהם איזה משהו, מה היה המילים האחרונות שלה אליו? הלוואי שתלך לעזאזל. ככה היא אמרה לו. מי שמכיר קצת, ואני מאמין שכולם פה יודעים ומכירים, מה זה קורבן עזאזל? יש קורבן ביום הכיפורים, קורבן אחד לשם, קורבן אחד לעזאזל. מה זה מתפרקים? איברים איברים. הולך האיש איתי, ככה הגמרא אומרת במסכת יומא, הולך האיש איתי, זורק את הקורבן מן ההר, עד שהוא נהיה איברים איברים. היא מספרת שאותו דבר גם קרה לבעל של האמא מהגן. עשה, חס ושלום, עשה תאונת דרכים עם האופנוע, ולא עלינו, לא עלינו, נעשה איברים איברים. קהל קדוש, הגמרא במסכת מועד קטן, בסוף הגמרא אומרת, ואמר רבי לוי, ברכיתה, הנפטר מן המת, לא יאמר לו לך לשלום, אלא לך בשלום. הנפטר מן החי, לא יאמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. למה? כי ברית כרותה על השפתיים, שנאמר באברהם אבינו, ואתה תבוא אל אבותיך בשלום. הנפטר מן החי, לא יגיד לו לך בשלום, אלא לך לשלום. שדוד המלך אמר לאבשלום, לך בשלום, ונתלה על העץ אבשלום בנו. המילים האחרונות שלו היו, לך בשלום. לא חס ושלום, לך לעזאזל. תדעו לכם, אני לא מתבייש בכלל להגיד את זה. יהודי שידע לו, שכל מילה שהוא אומר, כל דבר שהוא עושה, עולה לשמיים ועושה רושם. יהודי, כל הכוח שלו, זה בפה שלו. יהודי, אין לו כוח בידיים, אין לו כוח בהתעמלות, אנחנו לא טובים בנבחרת ישראל, לא טובים באולימפיאדות כמעט, ומי שמנצח באולימפיאדות זה תושבי חוץ, זה לא תושבי ארץ, לא תראה איזה מרוקאי שהוא קופץ, הוא קופץ לגובה, אין דבר כזה, רק תראה אנשים שהשתבח שמולד, או ברית המועצות, או זה שהם חזקים, בשחייה בזה, או איך, איך קראו לו? אורבך, אורבוך וזה, אתה מבין שזה לא מישהו, העם היהודי, מה הכוח שלו? הכוח שלו זה בפה. אמרתי את זה. בשלוש שיעורים שלי האחרונים, אם אנשים היו יודעים שכל ההפגנות האלה, במקום ללכת להפגנות, היו הולכים לעשות תפילת ענק בקברי צדיקים, בכותל המערבי, אני בטוח ב-100%, לא ב-99, ב-100%, שכל החטופים היו חוזרים. כי ברגע שאתה שם את מבטחך בבן אדם, אם זה ראש ממשלה, אם זה נשיא, אם זה לא משנה מי, ואתה הולך ומתחנן לפניהם, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר חובות הלבבות, ברגע ששמת את מבטחך בבן אדם, מסיר הקדוש ברוך הוא, השגחתו ממך. אתה רוצה לקבל ישועה? אמרתי את זה פה לאחד הבחורים פה בחוץ. אתה יכול ללכת לרב. הרב לא מושיע אותך. הרב יכול לתת לך עצה טובה. רבי נחמן כתב ספר ליקוטי עצות, לא ליקוטי עזרה. כי אף אחד לא יכול לעזור לך. רק הקדוש ברוך הוא. לך תתפלל אליו. קבל עצה מהרב בשמחה. אל תשכח. גם הרב צריך את הקדוש ברוך הוא. ראה אותי איזה מישהו? מתחת לבית, לפני איזה שבועיים זה היה, זה היה ביום שבת, הלכתי קצת עם הילדים, היינו קצת בגן של המשחקים, עשינו שם סיבוב, ראה אותי שם, כבוד הרב, כבוד הרב, טוב שפגשתי אותך, אני צריך ישועה. אמרתי לו, מאיר, תרגע, תרגע, קוראים לו מאיר, מאיר, תרגע, תרגע. חיבקתי אותו, לחשתי לו באוזן, אמרתי לו, רק אצל הקדוש ברוך הוא יש ישועה. אצל הרב אין ישוע, כי גם הרב צריך את הקדוש ברוך הוא. לך תתפלל בפה שלך, בדיבור שלך, לאבא שבשמיים. לך תעשה דיבורים. אנשים לא יודעים את זה. יש ספר שנקרא השתפכות הנפש. הוא כותב בהקדמה. אתה לא יודע כמה יקר לפני הקדוש ברוך הוא שהלכת להתבודדות וישבת ואמרת רק את המילים. ריבונו של עולם. לא אמרת לו כלום יותר מזה, כלום. לא עשית שום דבר. רק התיישבת ואמרת, ריבונו של עולם.
עצם העובדה שהלכת ואמרת את זה, כמה זה יקר לפני השם. לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לעשות מהדיבור תפילה, אתה תראה מי זה ישוע. אתה רוצה ללכת לרב, אשריך, אין בעיה. אל תלך לרוב של קאט, שהוא קובע לך על החיים, הוא קובע מי שף סנדק, הוא קובע איך יקראו לילד, הוא קובע עם מי תתחתן, לא, הרב מחליט. הרב מחליט? איפה הקדוש ברוך הוא? אצל מי נמצא המפתח של הזיווגים? אצל מי נמצא המפתחות של החיים? אצל מי נמצא מפתח הגשמים? אומרת הגמרא, אצל הקדוש ברוך הוא. אנשים לא מבינים את זה לצערי הרב. אל תלך לבשר ודם. כל הצרה של האדם שהיא מתחילה, זה שהוא הלך לבקש ישועה מבשר ודם. תלך לבקש ישועה מהקדוש ברוך הוא בזכות הדיבור שלך. כי שמה זה בוודאי הכוח שלך. אומרת התורה, ויקוב בן האישה הישראלית את השם ויקלל, ויביאו אותו אל משה, ושם אמו שלומית בת דוברי. למטה דן. כותב רשי הקדוש. בת דוברי, למה קראו לה בת דוברי? דברנית הייתה, מדברת עם כל אדם, לפיכך קלקלה. תדעו לכם, אומרת הגמרא, שעשרה קבין של דיבור ירדו לעולם. תשע לקחו אנשים, ואחד כל העולם כולו. אישה היא, מהמהות שלה, היא דברנית. מהכוח שלה, שהשם נתן לה, כוח שלה זה בדיבורים. אישה היא חצובה ממקום יותר גבוה מהאיש, זה בוודאי אנחנו יודעים את זה, אבל האישה, הכוח שלה זה הדיבור. אני יודע שהיום יש פה הרבה גברים, והכנתי את השיעור הזה במיוחד לנו. אבל שתדעו לכם, ששלמה המלך אומר, דע לך, ברוב דברים לא יחדל פשע. בן אדם שמדבר הרבה, אין דבר כזה בסוף שהוא לא יפשע. לא יכול להיות. בן אדם שמדבר הרבה עם נשים, כל שכן חס ושלום נשים נשואות. כל שכן שהן נשים פנויות. אין דבר כזה שבסוף הוא לא ייפול. למה? מבטיח החכם מכל האדם. כי ברוב דברים לא יחדל פשע וחוסך שפתיו משכיל. מי שחוסך בשפתיים שלו, בסוף הוא משכיל. דעו לכם, הגמרא אומרת את זה במסכת סוטה. ואמר רבי יוחנן, כל המזנה תחת אשתו, בוודאי שאשתו מזנה תחתיו. אבל אתה רואה שזה לא ככה במציאות. אנחנו חושבים ישר למקום הרחוק של הזנות, חס ושלום. אבל לא, דע לך, אתה מדבר עם בחורות, קדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה הוא. גם בגמרא שם זה מופיע. גם אשתך תדבר עם בחורים. גם אשתך תפזול הצידה, אם אתה מרבה לדבר דברים. אמר לי איזה בחור אחד, שהוא היה גר בעיר שהייתי גר בה, בראשון לציון. אמר לי, הרב, נשות אברכים. אני אומר להם שלום, הם לא עונות לי שלום. וואלה, אני נעלב מזה. אמרתי לו, טוב מאוד שהם לא עונות לך שלום. אמר לי, אבל הרב, איפה הדרך ארץ? איפה? אמרתי לו, תדע לך, הם יודעות שמהשלום הזה, מה שלומך, מה קורה, מה שלום הילדים, איך אתם מרגישים, הכל טוב, הכל בסדר, איך אתה, הכל בסדר? אני רוצה לחדש פה אולי, לי בראש ובראשונה זה היה, אבל אני רוצה רק להגיד את הדברים שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת במסכת יומא, מה? אסור פתח עם האישה שיחה. הגמרא אומרת במסכת יומא, ערעורי עבירה קשים מעבירה. אבל הרב, איך זה יכול להיות? שהערעור של העבירה, שבן אדם רק חושב על משהו, זה יותר גרוע מגופו של עניין? גם הגמרא שואלת את זה. הגאון מבילנה עונה על זה. תקשיבו טוב מה הוא אומר. אומר הגאון מבילנה, ודע לך שבן אדם עובר עבירה, בוודאי שהוא יעשה על זה תשובה, כי יש לו מצפון. אבל על הרהורי עבירה, על המחשבות שלך, אתה אומר, לא חטאתי. מה עשיתי? לא עשיתי כלום. אומר הגאון מבילנה, תדע לך, זה יותר קשה מהעבירה עצמה. כי העבירה מקננת בך. העבירה, אתה אומר, וואי, עברתי עבירה, המצפון קופץ. אבל שבן אדם מערר דברים, וכל הזמן הוא חושב על דברים, תדע לך, לא תעשה על זה תשובה אף פעם. אומרת הגמרא, בגלל זה הרהורי עבירה קשים מהעבירה עצמה. כי אתה יכול להגיע למקומות במחשבה,
ככה אומר הזוהר, במחשבה רחוקות מאוד מאוד, איזה מחשבות יכול לקחת וללכת ודמיונות מפה עד שער המשך. שיפתח לשון חכמים. אומרת הגמרא, שתדע לך שהדברים האלה קשים מהירורים, כי יגיד לך, קשים ממעשים, למה? כי הירור של העבירה הרבה יותר קשה מהעבירה עצמה. ואומרת הגמרא במסכת עירובין, רבי יוסי הגלילי, היה גדול הדור, לא היה בן אדם רגיל, היה בן אדם שכל התורה מונחת לו ביד, בכיס, איפה שאתם לא רוצים. ואומרת הגמרא, היה הולך בדרך, ואת מי הוא פגש? את בוריה הצדיקה, אשתו של רבי מאיר בעל הנס. שאל אותה, באיזו דרך נלך ללוד? אמרה לו, גלילי שותה, גדול הדור, גלילי שותה שכמותך. לא כך אמרו חכמים, אל תרבה שיחה עם האישה, היה לך לשאול אותי באיזה ללוד, לא באיזה דרך נלך ללוד. שבאשתו אמרו לו, קל וחומר באשת חברו, שכל המרבה שיחה עם האישה בטל מדברי תורה ובסופו יורש גיהנם. ככה המשנה באבות אומרת. למה אני מספר לכם את זה? יש לי איזה בחור אחד שאני אוהב אותו מאוד מאוד מאוד. הוא מצפון הארץ. דווקא לא רחוק מפה. והוא לפני חודשיים עשה לי טלפון, אמר לי, הרב, אני חייב לשאול אותך שאלה. אני חייב שתענה לי, אבל את האמת של האמת. יש לי איזה חבר שהוא כבר שנתיים מדבר עם אישה נשואה בטלפון. לא עושים כלום, הרב. רק מדבר איתה שנתיים בטלפון, שום דבר, כלום. אמרתי לו, נו, ו... אומר לי, תגיד לי, יש בזה עבירה? אמרתי לו, תקשיב טוב. יש גמרא, כתוב את זה גם במגילת איכה. אתה יודע מתי הייתה התחלת דפורענותה? מתי היה ההתחלה של הפורענות? לא ישר שרפו את בית המקדש. מה היה קודם? קודם כל הפילו את החומות, אחרי זה נכנסו כל הרומאים, אחרי זה שרפו את התורה, זה היה תהליך! מה אתה חושב, שעץ הרע אשר יגיד לו לקפוץ למים? מה, אבל מה אני אגיד לו הרב? אמרתי לו, תעלה אותו על הקו. הוא אומר לי, הרב, הוא על הקו. הוא על הקו, התחיל לפקוט. אומר לי, אני לא יכול להשתחרר ממנה. קשה לי, תעזור לי. אמרתי לו, תדע לך, בזה שאתה מדבר איתה, אתה שורף את החיים שלך. אבל לא עשיתי כלום, אתה לא צריך לעשות כלום. אתה יודע על כמה עבירות מהתורה אתה עובר שאתה עושה את זה, שאתה מדבר איתה? איפה ואהבת לך כמוך, איפה לא תחמוד, איפה לא תונו איש את עמיתו, איפה לא תעשה לך וכמה ששנוא עליך, היית רוצה שמישהו ידבר עם אשתך? לא. אז איך אתה מדבר עם מישהי? שהיא נשואה ויש לה ילדים, איך? זה ברוב דברים לא יחדה על פשע. אני רואה שיש פה הרבה השתבח שמולד, הרבה אנשים שהם כן שומרי תורה ומצוות. אני אומר לכם שמהדברים הכי קטנים שאני שמעתי, בכל הזיכוי הרבים שהשתבח שמולד שהשם הוא זיכה אותי לעשות, שאתה מגיע לאיזה מוסך, שאתה מגיע לאיזה מקום, לאיזה, אפילו לבית ספר, אתה רואה שם יש נשים. אני אומר לכם ממני, מהקלקולים שאני שמעתי אותם בעצמי, אל תרבו שיחה עם אישה שלא צריך לדבר איתה. למה היצר הרע יודע איפה הכי הרבה נמשכים בדיבור? שלומית בת דוברי. דרשו אותה לקלקול. למה לקלקול? בגלל הפה. הפה זה הדבר הכי מסוכן שקיים. תדעו לכם, הרבי מקומרנה, רבי חלעזיק מקומרנה אומר, וככה קיבלתי ממורי הבעל שם טוב, שכל האיסורים שהאדם שעובר אותם, שיש לו איסורים מהם, זה בגלל שהוא פגם בספירות חגת נאי. מה זה חגת נאי? זה ספירות. חסד, גבורה, תפארת, עוד, יסוד, מלכות, אנחנו לא ניכנס לזה. הוא אומר, אבל איך הוא פגם בהם? בזה שהוא עבר על מצוות תעשה ולא תעשה, זה פגם בנפש שלו. מי שעובר על הדיבור, פוגם ברוח. מי שפוגם במחשבה, פוגם בנשמה. כי המחשבה זה במוח, ובמוח נמצאת הנשמה של האדם. הוא אומר פה משהו שבשביל זה הבאתי לכם את זה לפה היום, את ההקדמה הזאת של הרב יחיאל עזק מקומרנה. הוא אומר, אתה יודע שאתה פוגם בפה שלך ובדיבור וברוח, איך אתה חוטף את המכות? אשתך מבזה אותך, אשתך משפילה אותך, אשתך מדברת אליך לא יפה.
אשתך מבזה אותך. אתה יודע למה? פגמת ברוח. פגמת ברוח, פגמת בדיבור. ומי שלא נשוי, משפילים אותו אנשים אחרים. למה? כי זה כנגד זה עשה הקדוש ברוך הוא. אתה פגמת ברוח, בפה, יפגעו לך אנשים עם הפה שלהם, אל תדאג. אם אתה נשוי, אומר הרבי מקום ארנה, זאת אשתך. אם אתה לא נשוי, זה אנשים אחרים ברחוב. הבוס שלך, מישהי איזה מוכרת, היית בסופר צעקו עליך, השפילו אותך, דה לך, אומר הרבי מקום ארנה, זה רק בגלל שפגמת בפה שלך. קהל קדוש, אני יודע שאולי השיעור הזה קצת לא נוח להרבה אנשים, כי לי הוא לא נוח. אני ברוב השיעורים אני מדבר אולי על דברים שגם אני צריך וחייב להתחזק בהם. אבל אני אומר לכם את זה מפה. אתם רוצים קבלה טובה לשנה החדשה? תעשו לעצמכם סייג בפה. תעשו לעצמכם סינון במילים. השם אוהב אותנו, השם יועד, השם יוכיח. מה זאת אומרת? רגע, יש לך איזה אב האמינה שהשם פה לא אוהב מישהו? כל עוד, אומרת הגמרא את זה במסכת שבת, כל עוד בן אדם חי לקדוש ברוך הוא יש שבח בו, או שעתיד לתת ממנו ילד שהוא יהיה תלמיד חכם, או שהוא בעצמו עתיד להיות תלמיד חכם, או שהוא מחזיק אנשים, או שיש לקדוש ברוך הוא שבח פה, כל עוד הוא חי. אבל ברגע שבן אדם נפטר מן העולם, נעשה חופשי מן המצוות שנאמר, ובמתים חופשי. כל עוד בן אדם חי, בן אדם יכול לתקן, בן אדם יכול לעשות הרבה דברים, בן אדם יכול, אני אישית אומר לכם את זה, מי שרוצה לקבל פה משהו לשנה החדשה, שיקבל לא לפגוע בבני אדם. גם אם זה עומד לך על קצה הלשון, גם אם אתה רוצה עכשיו לחרוץ את הדין, גם אם אתה רוצה עכשיו לעשות משהו, בשם התורה אפילו, אתם יודעים כמה אנשים אני מכיר שהם אנשים שהם נראים כמו בני תורה והם אפילו עולים חזנים והם אפילו, אבל הם פוגעים באנשים בבית כנסת, הם מעליבים אותם, הם משפילים אותם, והוא יודע את כל החומש בעל פה ואת כל הספר הפטרות, והוא יודע הכל מהכל, והוא מניח שלוש זוגות תפילין ויש לו סוכה בעידור, והוא עושה את המצות בפסח הכי מודרות כמו שהוא ראה אצל הסבא של הסבא שלו, אבל הפה שלו עובד שעות נוספות. ככה הגמרא אומרת, שהיה דואג האדומי. אנשי ריב ומדון לא יחצו ימיהם. למה? דואג האדומי היה חריף שבחריפים. הכי חריף שיש. אבל מה הוא היה גם? היה לו לשון חורצת גורלות. ותדעו לכם את זה. זה היה גם בשם האמת. ככה אומר הפרקי דרבנו הקדוש. מי שכתב את הספר הזה זה רבי יהודה הנשיא. מה הוא אמר, רבי יהודה הנשיא? שלושה אנשים נהנשו כי הם אמרו את האמת. מי זה אחד מהם? דואג האדומי. תגיד לי, מי צריך את האמת שלך שאתה הורג אנשים עם הפה שלך? מי צריך את האמת שלך שאתה מבזה בן אדם? מי צריך את האמת שלך שאתה הורס משפחות? מי צריך את האמת שלך שאתה הורס אנשים ופוגם להם אין בנפש, אין בנשמה? עדיף לא היית אומר כלום והיה נשאר השלום מאשר אתה אומר ויש בזה ריב, מחלוקת ומדון. לא צריך אנשים כמוך, שאתה הורג אנשים בשם האמת. ככה התורה אומרת, ככה המשנה באבות אומרת. רבן שמעון בן גמליאל אומר, העולם הזה מתקיים בזכות הדין, האמת והשלום. שאתה בא לעשות דין, ואתה אומר את האמת שלך, אם לא יצא מזה שלום, חבל אמרת את זה. כי העולם הזה מתקיים בזכות הדין, האמת והשלום. אתה רוצה להגיד את האמת שלך? אין בעיה שאתה אומר את האמת שלך. אבל אל תפגע בבן אדם שעומד מולך. אל תהרוס אותו, אל תגמור אותו. ובמיוחד, לא בשם התורה. תזכרו את זה. וכותב הגאון מווילנה, יש לו ספר שהוא כתב, איגרת הגרא. הוא כתב מכתב לבני ביתו לפני שהוא עלה לארץ. הוא אומר, והכל יביא השם במשפט על כל דיבור, ולא נאבד אפילו דיבור קל. ולכן אני מזהירך, שתרגיל בכל היותר לישב יחידי. שמעתם מה הוא אומר פה? אתה יודע שאתה יושב לבד? אין לשון הרע, אין רכילות. אין רכילות, אין שום דבר. אף אחד לא מציק לך, אתה לא מדבר עם אנשים. מה הרב הזה, אני אהיה לבד? לא, אל תהיה לבד. אבל תשתדל להיות הרבה לבד.
תראו את אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, יוסף, דוד, שלמה, כולם היו רועי צאן. אתם חושבים שזה סתם ככה באמת? שזה סתם ככה יצא? שבעת הרועים, אתם חושבים שזה סתם ככה יצא? כי שאתה לבד, אתה לא חוטא. כי שאתה מרבה להיות עם עצמך, זאב בודד, אתה לא חוטא. אבל שאתה נמצא כל הזמן בחברה עם אנשים, הנה תראו, כל רבותינו, כל אנשים הגדולים, כל גדולי ישראל, הם אנשים שירבו הרבה להיות לבד. למה? שאתה לבד, אתה לא חוטא עם בני אדם. אבל שחד ושלום בן אדם, חס ושלום, ככה אומר פה, הגאון מווילנה, כי חטא הלשון הוא על הכל, שמאמר חזל הוא ככה, אלו דברים שאדם אוכל אותם בעולם הזה, זה מאמר התוספתא. ולשון הרע הוא כנגד כולם, שנאמר שלמה המלך אומר, כל עמל האדם לפיו. תדעו לכם, מלב ולב אני אומר לכם את זה. עד עכשיו דיברנו על הרבה דברים. אומר פה שלמה המלך, תדע לך, כל מה שאספת פה בעולם הזה, אתה יכול לאבד בפה שלך, שנאמר כל עמל האדם לפיו. כל מה שאספת, כל המצוות. ותדעו לכם, יש ספר קדוש בישראל, כתב אותו רבנו בחיי בן פקודה, חובות הלבבות. הוא כותב שם בשער הקנייה בפרק זין, שאדם יעלה לבית דין של מעלה, שיבואו איתו חשבון, יראו לו מצוות שהוא לא עשה אותם, יראו לו עבירות שהוא לא עשה אותם, וישאל מה זה? ככה, ככה, ככה הוא כותב. דע לך, המצוות האלה שאתה רואה, זה מצוות שמישהו שדיבר עליך, לקחו לו את המצוות והעבירו אליך. והעבירות האלה שאתה רואה אותם, שלא עשית אותם, זה שאתה דיברת על בן אדם, לקחו לך את המצוות, והשאירו אותך עם העבירות שלו. שמעתם מה הוא אומר? עד כדי כך יש לבן אדם כוח בדיבור שלו. שומר הזוהר הקדוש ולא מצינו עבירה שמתמת את האדם כמו שהוא מדבר לשון הרע. שנאמר והאיש המצורה כל הזמן מוציא רע. אבל אתה רואה שאנשים לא נעים באמת מצוראים. אומר הזוהר נכון, הם לא נעים ככה מצוראים. ככה, ככה המתוק מדבש כותב. אתה רואה שהוא לא נהיה באמת מצורה. אבל מה נהיה? הנפש שלו נהיית מצורת. כי זה הכל רוחני. שמעתם? כמה חשוב לשמור על הפה, כמה חשוב לשמור על על המהות של העם היהודי. תקשיבו טוב מה אומר. ועוד אומר הגאון מווילנה, אמרו חכמינו ז"ל, שכל מצוותיו ותורותיו של האדם אינו מספיק למה שמוציא מפיו, שמהי האומנות הכי גדולה של האדם בעולם? ישים האדם עצמו כאילם. אתה יודע מה האומנות הכי גדולה? מה הכי קשה באמת לאדם? שים את עצמך כאילם. ככה הגמרא במסכת חולין אומרת. האומנות הכי גדולה שיש, יותר להיות מאומן של רכבים, להיות יותר מאומן של מה שאתה רוצה, אומרת הגמרא, ישים אדם עצמו כאילם. ותקשיבו טוב מה הוא אומר, וכל כף הקלע, הכל בהבל פיו של האדם בדברים בטלים, ועל כל דיבור הבל צריך להתקלע מסוף העולם ועד סופו. שמעתם מה הוא אומר פה? הגאון מווילנה הקדוש, איזה דברים. אני לא סתם אומר לכם את זה, רבותיי, אני מדבר מעומק הלב, כי אתם יודעים למה? יש אנשים שלא בוחלים באמצעים. אתה רוצה היום להרוג בן אדם, אתה לא צריך לקחת רובה, אקדח. אתה יכול ללכת חד ושלום, לכתוב איזה פוסט מרושע, לכתוב איזה משהו בקבוצה, לכתוב איזה וואטסאפ כזה פוגעני, והרקת אותו, ושחטת אותו, בשם האמת גם, והרסת לו את החיים. יש אנשים שקוראים להם עברייני מקלדת. הם מגיבים מה שהם רוצים, הם אומרים מה שהם רוצים, הם לא בוחלים באמצעים, הם גם פוליטיקאים לפעמים, שנכנסים ביד רמה במשפחות חטופים, שלא רואים בעיניים שלהם, שאומרים כל מה שהם רוצים, כל מה שעולה על פיהם, מבלי לשים לב, כי בן אדם שאין לו לב, איבד את היהדות שלו. בן אדם שאין לו לב לבן אדם שעומד מולו, איבדת את המצפון, איבדת את היהדות שלך. לא משנה מי היה הסבא שלך, לא משנה מי הייתה הסבתא שלך גם. אם אתה אין לך לב למי שעומד מולך ואתה יכול להרוג אותו עם הפה שלך, איבדת את היהדות. אין הרב, אני רק, אין אצלי בפה אחד, בפה אחד בלב. מה שיש לי אני אומר, אני חותך. אל תדאג. אני מקווה מאוד בשבילך שאותך לא יחתכו אף פעם.
כמו שאתה חותך אנשים. כי אמר רבי סימון, כל המידות בטלו בעולם מלבד מידה כנגד מידה. ככה הגמרא אומרת במסכת סוטה. כמו שאתה חתכת אנשים, ככה יחתכו אותך. דיברת על בנות ישראל רע? דע לך, יהיה לך יום אחד בת, גם עליה ידברו. דיברת ככה על הבחורים, עשית משהו? אל תדאג, יהיה לך בן יום אחד, גם עליו ידברו. ואז תרגיש את הכאב של אותם הורים ששמעו שמישהו מדבר על הילדים שלהם. ואומר הגאון מווילנה, בן אדם שכל היום יש לו מה להגיד על אנשים אחרים, אומר הגאון, זה הבן אדם שהוא הכי פגום מיסודו. מי שמדבר כל היום על אנשים אחרים, הוא הבן אדם הכי פגום שיש. ראית אותו, ראית איך הוא מדבר, הוא לא בסדר, הוא לא צריך להגיד ככה, וזה מדבר, והוא כל היום מדבר על אנשים אחרים, והוא לא יעשה אנשים בפה שלו. ואם תשאל אותו, יכול מאוד להיות, שהוא גם לא אוכל בשר. הוא מקפיד בבדצים, הוא אוכל רק חבורה, הוא אוכל רק שחיטה פרטית, אבל הוא שוחט אנשים עם הפה שלו. והוא לועס אנשים טוב טוב, והוא מקפיד בבדץ. אבל בבדץ בפה הוא לא מקפיד. תדעו לכם, שבן אדם בא ומאיר פה למטה על בן אדם, ומדבר עליו חס ושלום, חס וחלילה לשון הרע, ואומר לבן אדם על מישהו אחר משהו, גם אם זה דברי אמת, כל שכן, אומרת התורה שזה דבר אמת, שלשון הרע זה אמת, זה לא שקר. הוצאת דיבה זה שקר. הוצאת שם רע זה שקר. כשאתה אומר על מישהו שהולך עם אשת איש והוא לא הולך, זה הוצאת שם רע, זה יותר גרוע מלשון הרע. כי לשון הרע זה אמת. הוצאת שם רע זה שקר. זה יותר גרוע מזה, כי המצאת משהו בעולם של השם יתברך שהוא לא קיים. המצאת המציאות שהיא לא קיימת. ואומר רבי נחמן מברסלב, דרך השם יתברך להביט על הטובות שעושים, ואף שנמצא בהם גם כן מה שאינו טוב, אינו מסתכל על זה, שנאמר, לא הביט אבן ביעקב, ולא עמל בישראל, הוא רק מסתכל הקדוש ברוך הוא על הטוב של האדם. שנאמר, לא הביט אבן ביעקב. ואומר, מכל שכן שאדם אסרו לו להביט על חברו לרעה, למצוא בו דווקא מה שאינו טוב, ולחפש למצוא פגמים בעבודת חברו, רק אדרבה מחייב אותו הקדוש ברוך הוא להביט רק על הטובה, וזו טובה גדולה שהוא מושך לעצמו. כשאתה מסתכל על חבר שלך, על הטוב שלו, גם הקדוש ברוך הוא מסתכל על הטוב שלך. אבל כשאתה מסתכל על חבר שלך בזכוכית מגדלת, ובוחן את עבודת השם שלו, ידע לך, גם הקדוש ברוך הוא מסתכל עליך. איך אתה מגיע למקום הזה? עבודה. עבודה. מה? הנה התחלנו. באנו לשיעור היום של הרב אהוד וקס, ואני הצטרפתי ככה, ושמענו איך בעזרת השם אנחנו מנסים להשתנות. הרבה אנשים לא יודעים את זה. יש רב מאוד קדוש, קוראים לו הרבי מסלונים, האדמו"ר מסלונים. הוא אומר שאברהם אבינו היה כזה קדוש שכל המהות של אברהם אבינו זה היה השם יתברך. הוא היה חסיד עד שאומר עליו הנביא ואת אברהם אוהבי. אברהם אהבתי אותו, אומר השם יתברך, אהבה גדולה מאוד. רק מה היה? משהו אחד. אברהם אבינו במרכאות הוא אומר, הרבי מסלונים טעה בארבע מילים. מה הוא אמר לשם יתברך? הוא בא אליו אחרי ברית בין הבתרים, אחרי כל מה שהבטיח לו, אחרי כל מה שאמר לו, אחרי כל מה שהיה בשבילו, אחרי כל מה שהשם מדבר איתו, מה אומר לו? במה עדה כי ירשנה. ארבע מילים. תגיד לי, אחרי כל מה שהבטחתי לך עד עכשיו, אתה עוד אומר לי, הוא אומר, ארבע מילים של טעות היה לו לאברהם אבינו, כל החיים. ארבע מילים האלה כנגד 400 שנה במצרים. שעם ישראל היה. כל מילה 100 שנה לילדים שלך. תראה איפה הוא היה אחוז אברהם אבינו אצל הקדוש ברוך הוא, שככל שבן אדם יותר אחוז בתורה, ככה הפגם שלו יותר גבוה. שתבינו מה אני אומר לכם. בסוף השיעור אני אתן את כל מה שאתה ביקשת. נמשיך רגע, כי הכנתי השיעור הזה בדיוק לפי הזה, ואני אשתדל, למישהו יהיה גם איזה כמה שאלות, אני אשמח, אין בעיה. בואו אני אספר לכם איזה מעשה. כותב אותו הרב אגרות משה, הרב משה פיינשטיין. כותב את זה בספר שלו,
בהקדמה, בחלק ח'. יש לו ספר, אגרות משה, הרב עובדיה יוסף מביא את הוא בקיא ברב עובדיה, הוא מביא את האגרות משה כמעט בכל תשובה שלו בהלכה. הרב היה גאון עצום, גאון גדול. יום אחד מישהו בעיירה שלו חלה בחולי מוזר, ככה הוא מספר. חולי מאוד מאוד לא, שהוא לא רגיל. הוא חלה באיזה מחלה, והלשון שלו התנפחה לגודל עצום, בפה. הגיע הרב משה פיינשטיין, הוא היה בן אדם ענב ועצום, כן? הוא הגיע אליו כדי לבקר אותו. נכנס אליו, ישב איתו ממש ביחידות. אמר לו, תגיד לי, בני, מה עשיך? תספר לי מה עשית? אמר לו, הרב, אני לא יכול לספר לך. אמר לו, בוא, תספר לי איך זה קרה, איך הגיע לך החולי הזה, זה חולי לא, שהוא לא פשוט. אמר לו, תראה הרב, ישבתי בבית כנסת, בפרשת ועירה, של אברהם אבינו, עם סדום ובנות לוט וכולי, כל ה... אומר, ואני הקשיתי קושייה, לרב, מהקהל. תגיד לי, כבוד הרב, איך מבנות לוט יוצא מלך המשיח? איך ממעשה כזה שהם עשו, שהם היו עם אבא שלהם, גילוי עריות. ועוד לא זה, הם קראו לו, הם קראו לילדים בשם האב גם. כאילו, תראו גם, אני, מואבי זה מאבי, עמוני זה מהעם שלי. איך יוצא מזה מלך המשיח? אמר לו הרב, באותו שיעור, הם היו בנות קדושות מאוד. הם עשו את זה לשם שמיים. הם חשבו שאין עוד אף אחד בעולם. בגלל זה הם באו על אבא שלהם. לא בגלל האיסור הריות, לא בגלל התאווה. הם עשו את זה לשם שמיים. אני בשיעור עשיתי לו, בסדר, נו, שם שמיים. אומר הבחור הזה, הרב איגרות משה כותב את זה, באותו לילה, באו לי שתי סקנות בחלום, ופניהם, והפנים שלהם היו מחוסות, ולא ראיתי אותם. והם אמרו לי שהם מזמינים אותי לפה עוד 30 יום לבית דין של מעלה. לדון במה שאמרת עלינו פה למטה. ככה איגרות משה כותב. אומר, ולא הספקתי לדבר איתו עוד ונפטר מן העולם. אתם יודעים מתי הוא סיפר את זה? בלוויה שלו. ככה איגרות משה כותב, חלק ח', תפתחו שם בהקדמה. אתה מדבר על בן אדם? אתה מדבר על רב? אתה מדבר על מזכי הרבים? אתה מדבר על אנשים פשוטים. דע לך, אומרת הגמרא, מסכת ערכין דף תדוו, אתה מגיע הכי הכי גרוע בעולם הבא. שנאמר, לשון מדברות גדולות. קהל קדוש, אני מבטיח לכם את זה. באמת, באמת, מכל הלב, מי שיקבל על עצמו, באמת, לעשות סייגים ולשמור על הפה שלו כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא ישמע לו, אני אומר לכם את זה, לא, זה לא בשמי, לא תגידו שאברהם אמר את זה, בשם התורה. מי שישמור על פיו, הקדוש ברוך הוא, לא יפסח עליו. כי אומר רבי נחמן בשיחות הרן, שכל עיקר גלות מצרים היה לתקן את פגם הדיבור שפגמו דור הפלגה. ומה הם עשו? דיברו נגד השם. תראו מה הוא כותב רבי נחמן. ומה שמשה רבנו היה מגמגם, תראו מה הוא אומר, בגלל שמשה רבנו היה מידת הדין, ואהרון היה מידת הרחמים, החסד, שנאמר, והוא יהיה לך לפה ואתה תהיה לו לאלוהים. למה? כי אם משה רבנו היה פוגם בפיו חס ושלום, הם לא היו יוצאים ממצרים לעולם. בגלל זה הקדוש ברוך הוא עשה אותו גבד פה וגבד לשון. ואומר רבן שמעון בן גמליאל, כל ימי גודלתי בין החכמים ולא מצאתי לגוף טוב, אלא השתיקה. למה לגוף? למה לגוף? אתם יודעים מה אומר התפארת ישראל? ודע לך, שחז ושלום, כך הוא כותב, חז ושלום אומר, רחמנא ליצלן, שכל הבעיות והאיסורים שבאים על האדם בגוף, זה רק בגלל שהוא לא היה בשתיקה, שהיה צריך להיות בשתיקה. ולא היה חכם, שנאמר כל חיי, גודלתי בין החכמים.
ומה למדתי מהם? לא רק תורה. אתה יודע מה למדתי מהם? שתיקה. שהשתיקה מועלת לאדם בכל המעלות כולם. אתם יודעים שלפני כמה זמן היה הילולה של הבן איש חי. מרן הבן איש חי. ממש, היום אנחנו... היום אנחנו, כן, כן. עכשיו אנחנו בדיוק בשלהי היציאה של ההילולה. היום זה כבר י' ד'. כבר נכנסנו כבר ל-י' ד'. דעו לכם שמרן הבן איש חי אומר, יש לו ספר שנקרא אדרת אליהו. כותב שם בפרשת ואתחנן, תגיד לי, ככה הוא שואל, למה הקדוש ברוך הוא בחר דווקא במשה רבנו ולא בחר באף אחד אחר? הרי היו הרבה תלמידי חכמים, למה דווקא במשה רבנו הוא בחר? אומר, ומה יותר קשה? הרי הבן איש חי הוא תמיד אוהב להקשות איזה קושייה על קושייה. אומר, ומה יותר קשה? לדון יהודי לקף זכות שעבר מולך ועבר מצווה דאורייתא, חילל שבת, או לשבת ללמוד 8 שעות תורה. מה אומר הבן איש חי, מה יותר קשה? זה או זה? לדון לקף זכות. מי אומר הפוך? 8 שעות ללמוד? לדון לקף זכות הרבה יותר קשה? האמת שזה גם התשובה של הבן איש חי. אומר, עכשיו תבין למה הקדוש ברוך הוא בחר במשה רבנו. לא בגלל שהוא התלמיד חוכם. כי כולנו פה יכולים לשבת וללמוד תורה. כולנו פה יכולים לשבת וללמוד 8 שעות אם אנחנו רק רוצים. אבל לדון לקף זכות ולהיות בן אדם שקדן שיודע להכיל ולקבל, כמו משה רבנו, אין. כי מה שהוא עבר עם עם ישראל לא עבר אף בן אדם. הם השפילו אותו, הם ביזו אותו. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שנאמר ותסתרר עלינו גם תסתרר, מלמד שחשדו את משה רבנו באשת איש. את משה רבנו גדול הנביאים. ומה הוא היה? לא מדבר. רק היה נופל לפני השם. עם המן במדבר, אין לנו מים, חבל הוצאת אותנו. עדיף היה לנו עם האבטיחים והשומים. מה משה רבנו? כלום. אתם יודעים מה הוא מלמד אותנו פה? הגמרא אומרת את זה והביא את זה גם הבן איש חי. הגמרא במסכת נדרים אומרת, מה היא דכתיב? וממדבר מתנה, ומתנה נחליאל, ומנחניאל במות. כיוון שעושה אדם עצמו כמדבר, שנאמר מופקר לכל, וכולם דשים בו, וכולם דורכים עליו, מקבל את התורה במתנה. שנאמר ממדבר מתנה. שמעתם? אתה רוצה שהתורה תתחלחל בך, שתוק. אתה רוצה שהתורה תתקיים בך, תהיה מדבר. תהיה כמו אדון כל הנביאים, משה רבנו, שתוק. הוא לא חשש לכבודו אף פעם, הוא חשש תמיד לכבוד השם. אז אמרו עליי שאני גונב כסף במילואים, בכספי המילואים. אז אמרו עליי שאני הולך עם אשת איש. אז דשו בי, הרגו אותי. מה הוא? שותק. מה קרה? התקיימה בו התורה. זה קשה רבותיי, אני לא אומר לכם שזה קל, זה כזה קשה. אבל בן אדם שידע לו שהפה הזה חורץ גורלות. ואם אתה תלמד להדוף את זה, אם אתה תלמד להדוף את עצמך, אתה תזכה להרבה דברים. כי אומר רב חיים מוולוז'ין, שזה היה התלמיד של הגאון מווילנה, הוא אומר בספר שלו, בספר נפש החיים, הוא אומר, בזמן שיהודי בולם את פיו, יורדת עליו שכינה, ויכול לבקש בקשות מעת השם יתברך. יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא הכל ויתקיים בו. שנאמר, תולה ארץ על בלימה, קדוש ברוך הוא, על מי הוא תולה את הארץ? למה העולם הזה מתקיים? על מי שפולם את פיו בשעת מריבה. מי שבולם את פיו בשעת מריבה. הוא אומר, עצור, קדוש ברוך הוא תולה את הארץ על בלימה. בזכותו העולם עכשיו מתקיים. קהל קדוש, אני אספר לכם את זה משהו אחרון, ובזה אני אסיים את השיעור. עשיתי שיעור בתל אביב. לפני איזה שבועיים זה היה. ודיברתי שם על סליחה ועל מכילה, וכמה חשוב
וכמה חשוב בימים האלה גם למחול, גם לסלוח, גם להעביר על המידות, שמי שמעביר על המידות, הקדוש ברוך הוא מעביר מעליו את כל הפשעים שהוא עשה, שנאמר, אנחנו אומרים את זה גם בסליחות, שמי שנושא עוון, הקדוש ברוך הוא עובר על פשע, מעביר מעליו את כל הפשעים, ככה אומרת התורה. יצא לאיזה מישהו אחרי השיעור, אמר לי, הרב, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרתי לו, כן. אני יכול שאשתי גם תהיה לידי? אמרתי לו, בטח. הלך, הביא את אשתו. אומר לי, הרב, אתה דיברת פה על סליחה ומכילה. אמרתי לו, נכון. הוא אומר לי, הבן אדם הכי קרוב אליי בעולם, הפסדתי בגללו 1.5 מיליון שקל. הפסדתי את הבית שלי. איך אני יכול למחול לו? בוא. אגיד לי עכשיו, איך אני יכול למחול לבן אדם שהרס לי את הבית? שבגללו אין לי כסף, אין לי כסף. דיברתי איתו על גמרא, דיברתי איתו על כפרת עוונות, זה לא סיפק אותו כל כך. אמרתי לו, יש לי שאלה אליך עכשיו, נגיד לך מה שהגמרא אומרת במילים שלנו. אם עכשיו היו מראים לך סרט בשמיים, שאו שלוקחים לך את הבית, או שלוקחים לך חס ושלום את הילד, מה היית מעדיף? אומר לי, תראה, עכשיו שאתה אומר את זה, נזכרתי ששבועיים לפני המקרה, שהוא לקח לי את הבית, הייתי בלוויה של אחד החברים הכי טובים שלי, שקבר את הבן שלו. ואמרתי בפה, אני מעדיף שיקחו לי את כל הדברים בחיים, ולא ייקחו לי, ואני לא אהיה במעמד הזה, ולא ייקחו לי את הילד. אמרתי לו, תקשיב טוב, תקשיב לי טוב. עכשיו אני אגיד לך מה כותב רבי נחמן. ואומר רבי נחמן, ונפרעים מן האדם מדעתו ושלא מדעתו. מה זה מדעתו ושלא מדעתו? יש עכשיו דין. אתה יודע שאתה בא לבית משפט. נפרעים ממך. ומה זה שלא מדעתו? כמו שהמשנה אומרת. כי שמעתי בשם הבעל שם טוב. כי קודם כל גזר דין שבא לעולם, מאספים את האדם ההוא, וקוראים לו, ושואלים אותו, דרך לא דרך, על הפסק דין. שלמי הוא פוסק את זה? לעצמו. ואומר, אם הוא מסכים, כי בוודאי אם ישאלו אותו בפירוש על זה, יכחיש את העניין ויגיד שהוא לא רוצה. כמו שמצינו בדוד המלך עליו השלום, שבא אליו נתן הנביא, ואמר לו עם כבשת הרס, זה מה שרבי נחמן כותב. ואמר לו, המלך, תגיד לי, אם עכשיו בא אורח עשיר, ולוקח את הכבשה היחידה של העני, מה הדין שלו? אמר לו, בן מוות האיש ההוא, ישלם 4 פעמים. ולמי אמר לו, נתן הנביא, אתה יודע מי זה? זה אתה. אומר רשי הקדוש, וככה התקיים בדוד המלך, ששילם 4 באמנון, בתמר, באבשלום שמת לו, ובילד שמת לו, מבת 7. למי הוא פסק את הדין? לעצמו. למי פסקת את הדין, אבא יקר? לעצמך. כי משמיים שלחו לשאול אם מסכימים, אם אתה מסכים לזה. כי שאלו את כל העולם והם הסכימו, כך אומר הבעל שם טוב. אבותיי, התורה שלנו זה לא סתם. רק אז הנחתי לו את דעתו. כי אתה אמרת בעצמך שאתה מוכן לעבור הכל בחיים. רק לא להיות בסיטואציה הזאת. בשמיים שמעו את זה. זה לטובתו. ברור. עכשיו לקראת סוף השיעור, הכל זה מתחיל להיות עכשיו קצת טובה, בעזרת השם. אני אומר את זה ללא מעט אנשים. זה מה שרבי נחמן כותב. קשה לך, יש לך איזה מצוקה נפשית, יש לך איזה משהו שהוא יושב עליך. אומר רבי נחמן, צא לשיחת חברים. לך שף, תדבר, תפרוק. עם חברים שהם אמת, כן? יש כאלה חברים, יש כאלה חברות, ויש כאלה חרבות. אל תהיה עם אנשים כאלה. תהיה עם בן אדם שיכול לבוא, והוא שומע אותך ואתה אותו, ואתם חברים אמת של נפש. אין הרבה כאלה, אני מודה בזה. אבל אומר רבי נחמן, בזמן שבן אדם יושב ומדבר עם חברו, יש אור חוזר. מה זה אור חוזר? אם אתה לא הצלחת להתחזק מהשיחה הזאת, דע לך, האור חוזר בך בחזרה אליך. כי אין כזה דבר שאתה לא התחזקת. וראיתי עוד פירוש, תדע לך, שאתה מדבר עם חבר שלך, האור חוזר אליך. שאתה פורק. אבל תעשו לי טובה, תדברו עם זה רק עם אנשים שאתה יודע שהם באמת בנפש שלך.
כי יש הרבה אנשים שאתה פורק אליהם, והם הולכים ופורקים את זה לאנשים אחרים אחרי זה. אין כאלה הרבה אנשים, אבל תבחרו לכם את זה. אין בן אדם שאין לו את זה. יש אחד שזה קוראים לו הרב שלו, יש כאלה אחד שזה חבר שלו, אבל תעשו לעצמכם כאלה אנשים, שבסוף האנשים האלה, הם אלה שיהיו איתכם, ביחד, ישמעו אתכם, ואתם תשמעו אותם. ככה אומר רבי נחמן מברסלב. קהל קדוש, אני אגיד איזה משהו אחרון. קודם כל, תודה לרב אהוד שהוא ישב פה והוא כיבד אותי כל השיעור והוא שמע אותי. אני ממש באמת התרגשתי שככה השארת ככה כל השיעור. באמת, תודה רבה לך על זה. הבן שלי היה בטלפון, סליחה. לא, באמת, לא, הכל בסדר. ובאמת, יש לי הערכה גדולה אליך, באמת, תודה רבה. והראש הוא בראשונה, אני חושב, שהוא לא, איפה הוא? איפה שחף? שחף. תודה רבה לשחף הצדיק, שככה הוא העוזר שלי בכל הזיכוי הרבים, שהוא זה שאיתן עוזר, מגיע לו, מגיע לו. שמי שלא יודע, הוא זה שעשה לי את הפתיחה של כל הערוצים שלנו, שהוא זה שמפיץ את התורה, שהוא זה שיומם ולילה, כל מה שאני מבקש ממנו, הוא נהנה לזה, וגם הוא זה שבא וסידר את השיעור הזה פה היום, ואני אוהב אותו אהבה גדולה, אהבת נפש, תודה רבה לך שחף, אני אוהב אותך אהבה ענקית, וגם אתה יודע את זה. אני אישית, באופן אישי אני אומר לכם את זה, הכנתי את השיעור הזה ב3-4 ימים האחרונים, אני אומר לכם את זה, אני יודע שזה שיעור שהוא לא פשוט, אני יודע שזה שיעור שבאמת אולי אנשים קצת יירתעו ממנו, לא התכוונתי חד ושלום לפגוע פה באף אחד כמו שכבר אמרתי, אבל אני אומר לכם את זה פה באופן אישי, אם תקיימו את הדבר הזה, כל אחד בבית שלו, כל אחד בעבודה שלו, כל אחד עם האנשים הקרובים שלו, אתם תראו דברים וישועות מהשם יתברך, כי מה שהקדוש ברוך הוא מקפיד באדם, זה שלא תפגע בחבר שלך. אף אבא פה, איך המערה שלי לפני כמה ימים, אף אבא פה לא היה מסכים שיפגעו במי? בילדים שלו. נכון? ככה הגמרא אומרת גם במסכת יומה. אתה תבוא אליי, חיללת שבת, אכלת חמץ ופסח, עשית דברים קשים, יום כיפור הוא מחפר לך. לא הנחת תפילין, לא עשית דברים, יום כיפור, יסורים, הגמרא אומרת זה משהו שהוא מחפר. אבל אם פגעת בחבר שלך, ואין לנו פגיעה כמו הפה, כמו התכתובת, ולא ריצית אותו, אומרת הגמרא, גם יום הכיפורים לא יכול לעבור עליך ככה. כי חייב אדם, כמו שמרן שולחן ערוך כותב, בתף רשבב, חייב אדם לפייס את חברו, לרצות אותו, לבקש מחילה, על מה שעשיתי, על מה שאמרתי. גם אם עברו שנים, אומר הרבי מקומרנה, שכל השפע של האדם בשמיים נתפס, בגלל שהוא כפוי טובה, בגלל שהוא מחזיר רעה תחת טובה, בגלל שהוא לא דיבר יפה לאנשים, בגלל שהוא השפיל בן אדם, בגלל שהוא ביזה איזה מישהו, בגלל שהוא אפילו לא התכוון. אבל אתם יודעים מה, וזה באמת הכלי, שמה שאתה שאלת אותי, אתם יודעים מה התורה באה ונתנה לנו, שיש את זה לכל יהודי, לעשות חשבון נפש. לשבת איפה טעיתי, איפה אני יכול להשתפר, איפה אני יכול לא להגיע למקומות האלה? מישהו פה אמר לי איזה משהו פה, אומר לי, אבל הרב, איך אני יכול לא ליפול לזה? שים לעצמך סייג, שים לעצמך איזה גדר, שאתה יודע שאם אתה מגיע לגדר הזאת, אתה נופל, אל תיכנס לשם. אם אתה יודע שבריב הבא, אתה כבר יודע, איזה מישהו שאל אותי, הרב, כל ערב שישי יש בלגן עם האחים שלי. אמרתי לו, אז אל תגיע להורים שלך. מה רב? כיבוד הורים? איך זה יכול להיות שאתה אומר לי את זה? אמרתי לו, כיבוד הורים אפשר לעשות ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי בבוקר, במוצאי שבת. אבל אם אתה יודע שכל ערב שבת שאתה מגיע יש בלגן, אמא ואבא שלך, אני אומר לך, אתה לא יודע באיזה מצב, זה בטח לא כיבוד הורים. אז מה רב? לא לבוא? תבוא לעשות להם נחת רוח וכיבוד הורים, בזמן שאתה יודע שלא תהיה מריבה. הקדוש ברוך הוא אמר את זה, שלום שלום לרחוק ולקרוב. אתה יודע למי אומרים שלום? למישהו גם קצת רחוק. אבל שיהיה שלום, העיקר שיהיה רחוק, אבל יהיה שלום, אמר השם הוא רפואתיו, שם תהיה הרפואה. שאתה שומר קצת מרחק.
לא יהיה ריבים, לא יהיה בלגן. במיוחד לא בימים האלה עכשיו. תראו לאיזה ימים אנחנו מתקרבים. לימים של עוד פעם, עוד פעם יש את החף ג' ביום הזה של השמחת תורה. כמה אנשים היו בכותל ובחו ובסליחות? כמה היו תקיעות שופר בארץ ובעולם? ולא הצליחו, חד ושלום, לא הצליחו לעצור את הגזרה הזאת. אתם יודעים מה מבטל גזרות מעם ישראל? שיש שלום. אני לא מדבר על אלה עם הדגלים והזה. לא, עליהם אני לא דיברתי. תעשה שלום בבית שלך. תעשה שלום בבית כנסת שלך. תעשה שלום עם הילדים שלך. תעשה שלום עם אשתך. אז יהיה שלום. אל תחפש לעשות, לדבר איתי על אלה, זה לא מעניין. זה לא מעניין. תעשה שלום עם האנשים הקרובים אליך, יהיה לך הכי טוב בעולם. לך תראה במי פגעת. תעשה חשבון נפש גדול. מזה אתה תראה ישועות מהשם. קהל קדוש, תודה רבה לדוד הצדיק, שעשה באמת, באמת, פיקוי הרבים פה. והבאנו לפה גם את הציוד של הצילום שלנו פה, שלא רק האנשים פה אולי התחזקו מהשיעור, אלא גם אנשים ברחבי הארץ ועולם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך ברכה, הצלחה, נחת רוח בבית הזה בעזרת השם, ישועות בעזרת השם, שבבית הזה יהיה רק ססון ושמחה בעזרת השם, ותזכה לראות בכל השמחות הטובות של כל יוצאיך לצאיך בעזרת השם. שיהיה לך תמיד אושר ואושר ושמחה אמיתית וקדושה, והכי הכי חשוב בעולם שיהיה לך נחת רוח אמיתית. אמן ואמן. אני רוצה לברך את הרב, תודה רבה שבא לחזק אותנו. אמן, חן לאמור. אמן, חן לאמור. תודה רבה רב. תודה רבה לכם על הכל. בעזרת השם, תודה רבה לכם, תודה רבה. מי שיזכה, מי שירצה להזמין שיעור תורה כמו שהמשפחה פה הזמינה, אפשר לעשות את זה במספר טלפון שאני אתן אותו מיד, 052-977-1033, 052-977-1033. שחף, תודה רבה לכם, תודה רבה לדודו היקר, לדוד היקר, תודה רבה לכם על הכל, שהשם יתברך בעזר השם, יזכה את כולנו לשנה טובה ומבורכת, לגמר חתימה טובה בעזרת השם, ושיהיה לכולם תמיד פה בשורות טובות, ישועות ונחמות, ושבעזרת השם נזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.